ואת הכדור טוב, אין נבדל, עדן הרשקוביץ'. זידן חוטף, פנדל! פנדל לזכות הפועל רמת גן, כבר בדקה החמישית, טעות איומה בהגנת כפר קסם. פאדי זידן מוכשל, כדור עונשין מ-11 מטרים, המוכשל פאדי זידן מול צליל חתוקה. בואו נראה את זידן, אנחנו בתוך הדקה השישית למשחק. השריקה של ססון שלב, הנה זידן, פנימה! 1-0 רמת גן, דקה שישית, פאדי זידן, גם המוכשל, גם הכובש, בהחלט חלוץ טוב להפועל רמת גן. 1-0 להפועל רמת גן, כובש השער, מספר 10, נעשה לו כפיים קצת, פאדי זידן! אל קרנאוי מעלה טוב, הנה מגניב גיחה, והכדור בידיים של טל בומשטיין. הנה הכדור החופשי, שטוח לידיים של חתוקה. נראה האם הוא יצליח לעשות משהו. הנה אל קרנאוי, מעלה את הכדור לתוך החווה, נגיחה! עם ערב עוזבר את זה לסלם, זה שוויון. ערב לקח פשוט את הכדור מהבלם סלם, גמה הקומה, אבל הכדור של סלח מערב יוצא החוצה. איזה הזדמנות, שוב פדידה בתוך הרחבה, מסתובב, הרחקה, אל קסלסי, אינדי, אינדי למרב, מרב כדור רוחב לא מספיק טוב. המשחק בתוצאה 1-0 לזכות הפועל רמת גן.